אוקיי, בסעיף א1 רוצים שנמצא את המקום הגיאומטרי, זה P, וכל מה שנתון לנו זה שיש לנו בעצם את היחס בין AB ל-BP. עכשיו, זה סוג שאלות שמשתמשות בטריק מאוד נפוץ, שמה שעושים בו זה דבר כזה. מסמנים כמובן את המקום הגיאומטרי ב-X0, Y0 נגיד, ואז מה שאנחנו רוצים לעשות זה להביע את נקודה A באמצעות X0 ו-Y0, כי A נמצאת על מקום גיאומטרי נתון, האליפסה. אז ברגע שנביע את A באמצעות X0 ו-Y0, נוכל להציב את השיעורים שלה במקום הגיאומטרי הנתון ולקבל משוואה שתקשר בין X0 ל-Y0. אז זה מה שאנחנו נעשה פה. אז אנחנו יודעים את שיעורי נקודה B, ה-X של ה-0 וה-Y של ה-Y0, כי זה קו אופקי, אז יש להם אותו Y, והנקודה A אפשר למצוא אותה לפי היחס חלוקה. ה-Y של ה-Y0, רק צריך את ה-X. אז זה די ברור ש-BP האורך שלו הוא X, ואז AB הוא יש שורש 2X. שורש 2X0. אבל מי שרוצה דרך יותר פורמלית לעשות את זה, אפשר לעשות את זה בדרך הבאה. אפשר להגיד שהיחס בין AB ל-BP הוא שורש 2 ל-1, ואז נמצא את היחס בין AP ל-BP, שאם כל זה הוא שורש 2 וזה 1, אז זה AP ל-BP, אם כל זה שורש 2 וזה 1, אז זה שורש 2 פחות 1 חלקי 1 בעצם. ואז יש לנו את היחס חלוקה, ואפשר על פי חלוקת קטע ביחס, על פי הנוסחה, למצוא את ה-X הזה, אבל לדעתי הרבה יותר קל להגיד שזה פשוט שורש 2X0 במקרה הזה. אוקיי, אז עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הנקודה הזאת, שהיא נמצאת על המקום הגיאומטרי הנתון הזה, על האליפסה, ומציבים אותה פה. אז שורש 2X0 בריבוע, כל זה בריבוע, ועוד 2Y0 בריבוע שווה 18, וכפי שאתם רואים יצא פה 2X0 בריבוע ועוד 2Y0 בריבוע שווה 18, וזה מעגל נחלק ב-2, יצא לנו X, אני כבר משנה את זה ל-X במקום X0, X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 9, וזה מעגל קנוני שרדיוסו 3, ויש לנו אותו. א2, כמה נקודות חיתוך יש למעגל הזה ולאליפסה הזאת? אז זה בעצם מערכת משוואות. כדי למצוא חיתוך של שתי פונקציות צריך לפתור את המערכת הזאת. אז אפשר לחסר משוואות לדוגמה, וה-x בריבוע יצטמצם וישאר לנו y בריבוע שווה 9. אז אם y בריבוע שווה 9, זה אומר ש-y שווה פלוס מינוס 3. אם נציב 3 פה או מינוס 3, יצא לנו 9, נצמצם, יצא x שווה 0 בשני המקרים, אז הנקודות הן 0, 3 ו-0, מינוס 3, ויש לנו בעצם שתי נקודות חיתוך. אז התשובה היא 2. א3, האם המעגל שמצאנו בסעיף הקודם עובר דרך מוקדי האליפסה? אז אם נסתכל על האליפסה הזאת, איך מוצאים את המוקדים שלה? אנחנו קודם צריכים את ה-A וה-B שלה. אז הדרך היא לחלק באיבר הזה כדי שיהיה פה 1. אם אני אחלק בו, יצא לנו שהאליפסה היא X בריבוע חלקי 18, ועוד ה-2 וה-18 יצטמצמו, וישאר לנו Y בריבוע חלקי 9 שווה 1. הצורה הזאת מיד נותנת לנו את ה-A ואת ה-B. אז או A בריבוע ו-B בריבוע. A בריבוע הוא 18, B בריבוע הוא 9. מכאן אפשר למצוא את C בריבוע. אנחנו יודעים ש-A בריבוע, A, B ו-C מקיימים מעין פיתגורס כזה. A בריבוע שווה B בריבוע ועוד C בריבוע. אם נציב את המספרים עכשיו, נקבל ש-C בריבוע זה 9. כלומר, המוקדים הם ב-3, 3.0.
ומינוס 3.0, כי C יצא 3. עכשיו רק צריך לבדוק אם המעגל שלנו עובר בנקודה הזאת, ופשוט לוקחים את הנקודה ומציבים אותה, ורואים שיוצא פסוק אמת בשתי הנקודות. מכאן שהמעגל עובר פה, ולמעשה אלה נקודות החיתוך של המעגל עם ציר ה-X. יכולנו למצוא חיתוך עם ציר X, פשוט להציב Y שווה 0 ולמצוא ולראות שזה אותה נקודות. אז יש לנו מעגל שעובר בשתי הנקודות האלו, הוא חותך את האליפסה בנקודות האלו שזה החיתוך שלו עם ציר Y. ושימו לב שה-B של האליפסה הוא 3. ה-B של האליפסה זה החיתוך של האליפסה עם ציר Y. אז המסקנה היא שהמעגל נראה משהו כזה, הוא חותך כאן, הוא כאילו משיק לאליפסה פה ופה, זה המעגל שלנו. יצא קצת ביצה אבל לא נורא. טוב, בית הישר y שווה 1 נתון לנו שהוא חותך את גרף המעגל בנקודות e ו-f, ורוצים את אורך המיתר f. אז זה בעצם ישר אופקי, y שווה 1, הוא יחתוך באיזה שהן שתי נקודות, פשוט צריך למצוא את הנקודות. אז נציב 1 במשוואת המעגל, x בריבוע ועוד 1 בריבוע שווה 9, x יוצא פלוס מינוס שורש 8. זה אומר שאחת הנקודות, השיעורים שלה הם שורש 8 פסיק 1, והשנייה מינוס שורש 8 פסיק 1, ואורך של קו אופקי מחשבים על פי הפרש איקסים. אז האורך של EF הוא פשוט ה-X הימני פחות מינוס שורש 8, שזה ה-X השמאלי, אז זה 2 שורש 8. ואפשר גם לשחק עם זה קצת ולרשום את זה כאילו אפשר את ה-8 הזה לפרק בצורה הבאה, 2 שורש של 4 כפול 2, ואז שורש של 4 זה 2, אז הוא יוצא החוצה, אז זה 4 שורש 2. אז מי שרוצה יכול לפרק. אוקיי, ג' המעגל חותך את ציר ה-X בנקודות M ו-N. אלה נקודות חיתוך עם ציר X, מצאנו אותן, אז אנחנו יודעים שאלו M ו-N. M מימין ל-N, אז זאת תהיה M וזאת N. הנקודה Q נמצאת על האליפסה. איזושהי נקודה על האליפסה, לא אומרים לנו איפה היא, איזושהי נקודה, זאת Q. עכשיו הרעיון פה הוא, הם רוצים את היקף המשולש QMN. עכשיו, זה סעיף שלפעמים שואלים אותו. הרעיון פה הוא שבאליפסה, סכום, מה ההגדרה של אליפסה בעצם? אוסף כל הנקודות שסכום מרחקיהן מהמוקדים הוא קבוע והוא שווה לשני A. זה ההגדרה באליפסה. סכום ה-R'ים האלו, R1 ו-R2, הוא שני A. אז המסקנה היא שלא משנה איפה Q נמצאת, אנחנו כבר יודעים את הסכום של שתיים מהצלעות במשולש, ואת הצלע השלישית אנחנו יודעים, פשוט עושים מרחק אופקי פה, X פחות X, זה יוצא 6. אז אם נדע את A, אנחנו יודעים את ההיקף. A בריבוע זה 18, אז A עצמו הוא שורש 18, שאפשר לשחק עם זה כמו שעשינו פה, להוציא 9 החוצה, הוא יהפוך ל-3, זה 3 שורש 2. אז יש לנו את A, אז ההיקף הוא 2A ועוד 6. אז ההיקף הוא 6 שורש 2 ועוד 6. זה עונה על סעיף ג'1. ג'2 הוא שהנקודה Q נמצאת מימין לראשית, אומרים לנו, ואז רוצים, אומרים לנו ש-QN חותך את המעגל בנקודה נוספת K, נוספת חוץ מ-N כאילו. אז זה אומר שהנקודה פה, זאתי כאן, היא K. ורוצים שנראה איזשהו שוויון. אז רוצים שנראה ש-Q M ועוד Q N בריבוע שווה פעמיים Q M בריבוע ועוד Q N בריבוע. אז QM ועוד QN אנחנו כבר יודעים כמה זה, זה 2A, זה בדיוק סכום המרחקים האלו באליפסה. אז 2A זה 6 שורש 2, כל זה בריבוע,
זה יוצא 72, כלומר אגף שמאל הוא 72. עכשיו אנחנו רוצים את אגף ימין, אז KM זה זה, אז אני אחבר אותו, אני לא רוצה לדמיין קווים בלי לחבר אותו. ו-KN יש לי אותו, כבר זה זה. עכשיו הרעיון הוא שאנחנו רוצים פה איזשהו משהו, לחשוב על משהו שמקשר לנו את הריבוע של זה ועוד הריבוע של זה. מה שמיד עולה לראש זה פיתגורס. אם נסתכל טוב טוב, נדע גם שהזווית הזאת ישרה, כי היא זווית היקפית במעגל על קוטר. אז זה בריבוע ועוד זה בריבוע, זה פשוט NM בריבוע, ו-NM זה 6. אז אגף ימין הוא 2 כפול 6 בריבוע, 36 כפול 2 זה גם 72, אז הוכחנו, פסוק אמת. עכשיו, אמנם סיימנו, אבל אני אראה עוד דרך לעשות את הסעיף הזה. דרך אחרת זה לסמן את הנקודה הזאת ב-XY, את K ב-XY, ואז אנחנו יכולים לעשות דבר כזה. האגף שמאל הוא עדיין שני A, אז אותו אנחנו פותרים באותה צורה. אבל נגיד לא שמתי לב שהזווית הזאת היא היקפית והיא 90, נגיד לא שמתי לב לדרך הגיאומטרית, אני רוצה דרך אלגברית. אז מסמנים את הנקודה הזאת ב-XY, עושים דיסטנס מפה לכאן בריבוע, זה יהיה KM בריבוע, ודיסטנס מפה לפה בריבוע, זה יהיה KN בריבוע. עכשיו הביטוי הזה הוא מכיל, אם תחשבו אתם תראו שהוא מכיל X ו-Y. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתמך על זה שהנקודה הזאת היא על המעגל, אז X בריבוע ועוד Y בריבוע זה 9. נציב במקום x בריבוע ועוד y בריבוע 9, ואז x וה-y ייעלמו ונשאר עם מספרים. אני לא אחשב את זה, אבל נסו ותהנו ותראו.